האתגר פונזו שוקולד מתחיל עכשיו. הגיבורים שלנו לא יחכו שזה יתחיל. אנחנו בטוחים שגם אתה יכנסו עבורכם הרבה בטחות וטעימים שונים. אנו מאחלים לכם צפייה שוקולד. לינדה, אני לא יכול לחכות להתחיל. בבקשה, אני יכול לפתוח להיות ראשון? כן. וואו, זה צלחת שלמה של העוגיות האהובות אליי. כל הכבוד, אלכס. אני מקווה שיהיה לי גם מזל. או לא, איך זאף מוחלטת. זה חצי חצי. לא, זה מריח רע, פלייפלי. מזל רע, מזל רע. אוקיי, אולי עם שוקולד זה יהיה טעים. אין שום ציקווה לכן, אבל אני אקח את הסיכון. אי אפשר לנשוח סטייק גולמי. איך להיפטר ממנו? יש לי רעיון. אני כל כך שמח שקיבלת עוגיה, זה מריח נהדר. רגע, נהדר לזרוק את הסטייק. מה זה? מי זרק את הסטייק? אני אדבל בזה, הכל צריך להיות על פי החוק. חבר'ה, אתם יודעים של מי הסטייק הזה? מיסטר שוטר, זה הסטייק שלה. מזה ההתנהגות בלתי הולמת, את לא יכולה לזרוק אוכל, תאכלי. אני נתקעתי, אני חייבת לאכול את זה. הנה, אכלתי אותו בשלמותו. אתם מרוצים? תראו, צלחת רקע. אל תעשי את זה שוב, גברת צעירה, אחרת אני אקח אותך לתחנה. סוף סוף הוא נעלם. הגיע הזמן לטבול את העוגייה בשוקולד. ועכשיו בוא נשלח את השלמות האלה לפה. אלוהים אדירים, זה טעים. טוב לי את כל העוגייה במשך זמן רב, אני אקח קערה טובה יותר וממלא את זה בשוקולד. זה הרבה יותר נוח. אומצה בצורה מושלמת, אלכס, אז באמת הרבה יותר נוח לך. כן, אני יודע. גם נוח וגם טעים יותר. אני חושבת שאלכס הרוויח מציחה על שהזכיר אותי לשוטר. אני חושבת שדקדוק קטן יעשה לך טוב. אצ'יט! או לא, עכשיו הפנים שלי מרוחות בשוקולד. היי, אלכס, תגיד גבינה, נצלם תמונה למזכרת. אני לא אצלם אותך וגם לא בצורה כזאת. מינויים קרים? תסתכלי על אלכס. אני טועה, אם הפעם יהיה לי מזל. מה? תפסתי קקטוס. זו טרגדיה, אלכס. עכשיו גם אני פוחדת להסתכל, אבל צריך לעשות את זה. וואו, אלה טוצים עסיסים. זה טעים בפני עצמו, אבל עם שוקולד זה יהיה טעים מבחינה קוסמית. כן, לינדה, את באמת בר מזל, לא כמו אלכס. בואו נראה מה יש לי כאן, זה טעים. נראה ממש מעורר צהבון. ועכשיו אני את זה כל הטוצים שוקולד בבת אחת. זה רעיון טוב, לינדה. אני חושבת שבשביל כינוח קסום כזה אני צריכה כפה. בתאבון, לינדה. זה טעים להפליא. יש לי גם כפית וזה יהיה נראה נהדר על הטוצים שלך. אני מצטערת, אלכס. אני לא רוצה להתחלק בך. אז אני אכוס עלייך, לינדה, ולא אסתכל לכיוון שלך. כל עוד שיש לי שוקולד וטוצים, לא אכפת לאלכס. טוב. הגיע הזמן לאכול קקטוס. זה צירוף אמיתי, הוא מאוד קוצני. זה עלה בדעתי שהכל יהיה עכשיו. מיסטר קקטוס, תשב בנוחות, אני אחתוך אותך עכשיו. כמה תנועות זריזות, ואין מחצים על הקקטוס. אני חושבת שאתה יכול לנסות את זה. אבל קודם אני אטבול בשוקולד. לדעת מעניין אם יהיה טעים, אלכס. ובכן, בוא נלך. בוא ננסה. איכס, אפילו השוקולד עזר. הקקטוס טעים נורא. היי. אבל לינדה לא יודעת על זה. חברה, קקטוס מכוסה בשוקולד זה פצצה. רוצה לנסות? אני לא מרחם על שום דבר בשביל זה. אלכס, תודה רבה, אתה כל כך נזיר. שיקרת לי! עלינו להיות קשורים יותר, לינדה. בואו נראה מה הגורל להכין לי. וואו, סוכריה למקל טעימה. איזה מזל רע, תפסתי בצל. חרטות הצידה, אני גבר, ואעבור את המבחן מגניב. אז מה בצל? תלך לפה שלי. אתה מגעיל באופן בלתי נסבל.
לינדה, תני לי ללקק סוכריה על המקל. בטח שלא, בדיוק אמצי לטבול סוכריה על המקל במזרקה. זה נראה מאוד מעורר צעבון, לינדה. זה מדהים. יחד עם שוקולד, סוכריה על המקל הפך אפילו יותר טעים. מרגישה כמו נסיכה בעולם הממתקים. נראה שלינדה אמרה משהו. או, בזמן שהיא חולמת, אני אעשה משהו. אבל ראשית צריך מצילת וסכין. חותכים את הבצל דק, דק מאוד. עוד קצת ויהיה מוכן. אנחנו מסירים את הסכין ומצויים את המאוורר. מה אתה עושה, אלכס? הלבים מסתובבו, מה שאומר שהכל הולך לפי התוכנית. הסרחון עומד להגיל לפה של לינדה. מה הסרחון המגיל הזה? חזרתי מהחלומות של הכל בגללך, אלכס. תסיים עם הבצל שלך. לא, למה עשיתי את זה? זה יותר גרוע. טוב, הפעם אני משתמש בהרבה שוקולד, הרבה שוקולד. עכשיו בואו ננסה. בהצלחה, אלכס, אנחנו איתך. זה עדיין נורא, פשוט בלתי אפשרי לאכול. זה מה שאתה צריך. או, כוחות גדולים, עזרו לי, תנו לי להיות טעים. שום מסריח. לבחן מהן התנועות ידיים מטופשות, לינדה. פשוט לפתוח ולקבל מה שאת רוצה, בדיוק רציתי מסטיק. אבל לא רציתי שום בכלל, אבל אני אוכלת אותו בכל מקרה. אולי עם שוקולד זה יהיה טעים ולא יהיה מסריח. אנחנו הולכים לגלות את זה, לינדה, בתיאבון. לא, מעולם לא טעיתי כל כך, אבל אני לא אוותר והמשך לאכול. עכשיו מיד שני אישום נשלחים לפה שלי. המסכינה, איזה מזל רע יש לה. וואו, זה מסריח כאן. אפשר לנשום. תשתוק, סוף סוף אכלתי הכל, זה היה מבחין. המבחן עכשיו הוא ריח הפה שלך. רגע, זה מה שיעזור לנו לתקן את המצב. זה ישתפר הרבה יותר טוב. סוף סוף אוכל ליהנות מהמסטיק שלי. ככה, את יכולה לזרוק את זה. בואי הנה יקירי, אני טובל אותך בשוקולד. אלכס, תפסיק להקנית אותנו עם המסטיק שלך. אני מזיל ריר מנהר. זה טעים להפליא. עכשיו אני אפוצץ בועה גדולה. אתה עושה די טוב, אלכס. מצאתי בטעות מחט, ואני חושבת שהיא רוצה להגיר את המסטיק שלך. למה פוצצת את הבועה שלי? כי זה כיף. חבר'ה, האתגר הגיע לסיומו. צריך טוב בתגובות איזה סוג של ממתק היית טובל במזרקת שוקולד. אל תשכח להירשם לערוץ, כך שתוכל תמיד לצפות בגיבורים האהובים עליכם באתגרים. נתראה בסרטונים חדשים.